שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הוידאו היומית של חברת רדנט לתאריך 12 בינואר 2011. על הפרק היום, למה ינואר השנה הוא חודש מוזר? איזו מניה הולכת לתפוס את מקומה במדד S&P 500 שצפוי להתעדכן בסוף השבוע? איזו מניה יוצאת? מה קרה למניות האלה אחרי הנעילה? ואיזו מניה טסה בלמעלה מ-8% אתמול במסחר שלאחר הסגירה ותהיה במוקד העניינים היום? אז קדימה, מתחילים. ינואר הוא בדרך כלל חודש מאוד תנודתי. מנהלי כספים גדולים מאזנים מחדש את תיקי ההשקעות שלהם ובדרך כלל מזרימים קניות למניות שפיגרו בשנה הקודמת ואומרים להתראות לווינריות הגדולות מהשנה הקודמת. זוהי רוטציה קבועה מדי שנה. ינואר עד עכשיו סך הכל היה שקט, אולי שקט מדי באופן מוזר. ישנם מוסדיים בשוק עם ביקושים תמידיים למניות שמצליחים להדוף כל גל של מחירות ומחזירים מהר את המניות למסלול העלייה. הנה מה שקרה, קיבלנו אתמול במדד ה-S&P 500 גרף 5 דקות בצד ימין, גרף יומי בצד שמאל. המניות התחילו בגאפ אפ, אפילו הלכו לגבוה, אלא שהם נתקעו במחסום ה-R2, רמת ההתנגדות השנייה של הפיבוט שהמערכת שלי יודעת לסרטט באופן אוטומטי, ומשם קיבלנו רצף של מחירות, מחירות אגרסיביות שהביאו את המדדים כמעט לירידות. הנה מדד ה-S&P 500 ממש סוגר את הגאפ מתחילת היום, אבל פה בנקודת האפס אותם מוסדיים לא נותנים לסכר הזה של המחירות להתפרץ ועודפים אותו ומחזירים חזרה את המדדים לעליות קלות בסיום. מצד שני, אין קונים שמוכנים לשלוח כספים גדולים לצד הקניות לאחר ריצה כל כך משמעותית למעלה, וכאן אנחנו מתחברים לגרף היומי שאנחנו רואים בצד שמאל של המסך, מגמת עלייה ברורה, אין לנו כמעט רצף של ירידות משמעותיות, אנחנו כבר מספר חודשים מעל ממוצע ל-20, לא בדקנו אותו אפילו פעם אחת. אז אף אחד לא רוצה להיות זה שרודף אחרי המחירים. מחזורי המסחר בדרך כלל היו מתחת לממוצע שלהם בששת החודשים האחרונים, בעוד המחירים ממשיכים לעלות למעלה לאט לאט אך בהתמדה. רווחי החברות ותזרימי המזומנים שפירמות אמריקה מייצרות השתפרו באופן ברור, והנה אתמול התחילו החברות לפרסם את הדוחות הכספיים שלהם, כך שמנהלי השקעות בטוחים בהחזקת פוזיציות לונג, אך יהיו הרבה יותר נינוחים להוסיף לפוזיציות אלו לאחר תיקון קצר משמעותי. אז כאן על גרף הדיילי בהחלט תיקון עד 125.84, ממוצע ל-20, או אפילו מתחת לזה עד 123 נקודות, הגבוה של נובמבר, הוא תיקון שהוא בגדר הדבר שיותר בריא להמשך המגמה בטווח הבינוני. עונת הדוחות החלה אתמול, חברת אלקואה ואפולו, אותה הזכרנו אתמול בסקירה, פרסמו תוצאות מצוינות. אפולו, בואו נראה אותה על הגרף, APOL, גרף 5 דקות, פותחת כצפוי, וכפי שהזכרנו זאת בסקירת היוטיוב של אתמול, בגאפ אפ של 8%, אנחנו בתוך המסחר אתמול מצאנו את נקודת הקנייה, הכרנו את המניה, אני מקווה שגם אתם מצאתם נקודת כניסה למניה. טרד מצוין, המניה עבדה פנטסטי, הביאה בתוך היום מספר דולרים כלפי מעלה. אינטל אמורה לשחרר את הדוחות שלה לאחר הסגירה של יום חמישי ותיתן למשקיעים ראות ברורה יותר לגבי השאלה האם להגדיל חשיפה גבוהה יותר למניות הטכנולוגיה. בואו נראה איך המדדים סגרו את יום המסחר אתמול. אז הנה מדד הדאו ג'ונס סוגר בעליות של 0.3%, ה-S&P 500 בעליות של 0.4% והנאסדק בעליות של 0.25%, עליות שערים בכל המדדים. מבחינה טכנית, על גרף הדיילי, עד אשר מדד S&P 500 לא ירד מתחת ל-125.5 ממוצע ל-20, השברים נשארים בשליטה ומחפשים לעקוד במטרה שהצבנו לשברים עוד החודש ב-131.5 נקודות. כרגע מתחיל להיווצר לנו כאן C באזור ה-127.80 על תעודת הסל ספיי, הגבוה של אתמול והגבוה של שבוע שעבר. בואו נעבור ונדבר מה קרה לאחר הסגירה, כמה מניות מאוד מעניינות.
אז אנחנו מתחילים עם מניית לולו למון, שגמעה מרחקים במסחר שלאחר הנעילה. לאחר שהחברה הרימה את תחזית הרווחים שלה לרבעון, המניה קופצת בלמעלה מ-8% במסחר שלאחר הנעילה כאן על רקע לבן, מחזור מסחר כבד, מחזורי מסחר כבדים. יצרנית ביגוד הספורט לולו למון היא מרימה את התחזית שלה לרבעון הרביעי, ודיברה על רווח צפוי של 57 סנט למניה מהתחזית הקודמת ל-48 סנט. זוהי מניה LULU שאתם רוצים לראות אותה היום במסחר שלכם. מניית שתי מניות מאוד מעניינות לאור הרוטציה שהולכת לתפוס מקום במדד ה-S&P 500 בעדכון המדד אחרי יום שישי הקרוב, מניית חברת קידוחי הנפט נובל, NE. בואו נשים את NE. אוקיי, זינקה בלמעלה מ-5%, והנה התנועה שלה לאחר הסגירה, לאחר שהיא צפויה להתעדכן במדד ה-S&P 500 ולהחליף בכך את מניית Q-Logic, QLGC. מה קורה ל-QLGC? QLGC תחל להיסחר במדד ה-Mid-Cap 400, היא נופלת במסחר שלאחר הנעילה ב-2.2%. כאמור, השינוי מתבצע לאחר סגירת המסחר של יום שישי. מה צפוי לקרות לנו היום יום רביעי? הפדרל רזרב ישחרר את ספר הבז' לבחינת מצב הכלכלה בשעה 2 שעון ניו יורק, שעתיים לפני סיום המסחר, ויהיה כמובן במוקד העניינים של הסוחרים היום. אנחנו צפויים לראות את המחזורי המסחר מרימים ראש בשעה 2. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום, ולהתראות בדוח המניות הבא.